אני רוצה להזמין לזמר המבצע הראשון הערב, אבל לפני זה קצת כפיים לנגן שהתצטרף אליי על כלי הקשה, שמעון ברנשטיין. איך? סליחה, גרינשטיין, שמעון גרינשטיין. הוא מנגן גם על כלי הקשה, גם טופים, תזמורת של איש אחד, פשוט מחונן. והוא יצטרף אלינו לקולות חדשים מהמופע אחד אחרון. והשיר הבא, אני רוצה להזמין את רוזה ניג'ם מחיפה. זה לא סתם קלישאה שאני אומר שהמופע הזה נותן במה מכל הארץ, כי באמת מכל הארץ יש פה, מחיפה עד באר שבע. ורוזה ישיר את להיות בך מאוהב. ואני מבקש עוד משהו קטן, אם אפשר, שהמופע יזרום, מישהו שמזהה את עצמו כבר מהשיר ומזהה, שכבר יבוא לקדמת הבמה, בסדר? ככה לא נצטרך לחכות הרבה זמן. רוזה, שלום. בבקשה. שלום, שלום. האם להיות בך מאוהב זה כשאני עצוב עכשיו והחלון מראה לי האם להיות בך מאוהב זה כשהלב מרגיש רב ואת לא פה לידי ואם את רוצה לפרוח תברכי כי הכל נובל אצלי ואם את רוצה לשמוח האם להיות בך מאוהב זה כשפסנתר משמיע טעם אבל שירי נטול תקווה האם להיות בך מאוהב זה כשאני בוכה עכשיו והדמעות לא משמחה האם להיות בך מאוהב זה כשאני עצוב עכשיו והחלון מראה סתם תודה רבה לרוזה ניג'ם.